חבר'ה, היום אנחנו נעשה ממתעים עם מרשמלו. פשוט לוקחים את זה ופותחים, שמים את זה לפה ושתי עוגיות, לוקחים את זה והכל זה. אני אתאר לכם מה יצא לי שנייה. זה מה שיצא לי. עכשיו לוקחים את המרשמלו ולוקחים את השוקולד הישראלי, פותחים אותו, שנייה אני מראה לכם. הנה, פתחנו אותו. עכשיו לוקחים את המרשמלו, שמים אותו בתוכו. אוי. אוי, איפה המרשמלו? שנייה שיט, אבל המרשמלו נאבד לי. הנה סוף סוף זה נהיה לי, לוקחים את זה ומעבירים. אוי. שנייה אני אתאר לכם מה תצא. זה מה שיצא לי. כמו כדורי שוקולד אבל עם מרשמלו. עכשיו לוקחים את זה וצריך להשיות את זה כמו על האש. חבר'ה, לוקחים את זה, שימים פה. זה צריך ככה לשרף כאילו. הכל זה יש. אוי, לאן אני מצלם? What the hell? מוכן. עכשיו בוא נצא את זה, בוא נרבה את זה. לוקחים סכין, דן דן דן. שנייה. אתם רואים אותי? הנה זה, בואו נוציא את זה. אני מוציא עם הסכין, נראה לי אתם לא רואים את זה. בואו נעשה ככה. נראה לי אתם רואים? בואו נעשה ככה. אני זורק את זה בסדר? חכו שנייה. שנייה. אם ראיתם משהו זה אבא שלי בסדר. הנה בואו ניקח את זה. נשים את זה לפה. ובואו נחתוך את זה. אז זה טעים בלי. זה קצת נשרף לי, בגלל זה זה פחות טעים, אבל אם לעשות לא שרוף וסתם לעשות את זה, זה טעים מאוד. גם ככה זה טעים, אבל פחות. שתו. שימו לייק ותעקבו, זה טעים מאוד ותנסו לעשות את זה.
אה.